אז מה הכוכבים? היום אנחנו בסרטון פורטנייט מטורף. אם אני די גרוע, תדעו שזה בגלל אני רגיל לשחק על שלט, והיום אני משחק ממחשב, ממקלדת. אבל וואו, זה אחד החלקים. בשלט זה ממש לא חלק. אז יאללה, בואו נתחיל. אז יאללה, בואו נכתוב את השם שלו. הנה. עומר תשר. יאללה. יאללה, בואו נזמין אותו ללובי. הנה. הנה גורי, אתה שומע? כן. אנחנו שנינו פתחנו משתמשים חדשים בשביל הסרטון. יאללה. אני בטעות על סקוואד. אני שם זירו בילד. ודו. שים רדי. רדי. יאללה, בוא נשחק. נו, אתה שם רדי? כן, שמתי. יאללה. צ'אט, ניסיתי לעשות לכם לייב, אבל בטעות הראיתי את הפרצוף שלי וזה חסם אותו וזה חסם לי לייבים. כנראה שבקרוב זה ייתן לי לעשות לייבים. מעניין אותי כמה נוח זה לשחק על מחשב, כי כל הפרוים משחקים על המחשב, אבל כל החברים שלי כזה אומרים ששלט זה הכי נוח. לא נורא. אוקיי, אז בואו נתחיל. אל תדבר מהר. אל תדבר מהר, כי אז זה טוב. טוב, גורי, בוא ניקח לוט הכי טוב שאנחנו יכולים. למה כשאני מזיז את העכבר זה מסתכל לי קשה נורא להזיז. גורי, שומעים אותך נורא, אתה עם אוזניות? זה לא טוב, זה לא נשמע. אז אחד הלא נוחים על המחשב. לא, זה נוח. אתה רוצה לשחק לי בסוני? עכשיו אתה מצלם? כן. יאללה, בוא נקרא. יאללה, שמים. אבל לא יודעת איך עושים מחליקות. צריך לבדוק את זה. מה הספרייט הכי טוב שלכם? אולי נעשה את זה. לי יש למה, הספרייט הכי טוב שלי זה למה בדום. אני יודע, אני לא כזה טוב. אם אתם רוצים עוד סרטוני פורטנייט, תכתבו. תרשמו לערוץ. כן, ותשימו לב. יש שירות ממש טוב, אולי נסיים שפים. אז זה נמצאים למחשב. אוי, תגלות. טוב. אני דורס משהו מהמחשב.
לבוא לעזוב? לא, לא, חכה, אני רגע כמובן. טוב, ראיתם כמה אנשים הרגתי? אוקיי חברים, גם לי יש ערוץ יוטיוב בשם עומר LY. LY גדולים, O ו-O זה תרשמו. נושא גם בלי ה-LY. וואי, מצוינות. אז לבוא. כן. תקרא מחכה לי. בוא נתקוף אותנו. ימינה? אני לא תחפשתי. אז יש 61. יופי. אהבתי את שתיהם. הרגתי. אבל יש שם עוד אנשים. ביי אליי. תיזהר, הוא ממש טוב. אני רק צריך לפרק אותו. כי הוא לא טוב לי את קח את הכל. אני סתם נקרית. אם צריך נקרית, תראי לי, יש לי 3. לא, יש לי. יש כאן עוד אחד. לא, תשלח רק עד 3 נקריתים בסטוק. חלום ענייני הזה. יש עוד אחד. אני יכול לתרגש לך את המחשב, אתם יודעים? אני צריך לסדר את הבעיה, שזה לא חלק. עומר, דב. מה לך? אוקיי, אחד נוק. לא, הבנתי אם יכול בעיה. עוד אחד. אנחנו כל המשחק פה, עומר. זה טוב? אני רק צריך ללמוד איך לעשות גליצ'ים. אחרי זה אני אסתכל ביוטיוב. כאילו, איך מתכופפים בעצם? טוב, טוב, חבר'ה, עשינו ויקטור ריאל, לא מאמין. עשינו ויקטור ריאל במשחק הראשון שהוא בערך מחשב. אוקיי, אז זה הכל סרטון חברים, מקווה מאוד שנהנתם. אם נהנתם, אל תשכחו להפעיל את הפעמון, לשים סאב ותגובה, וכמובן שלייק. אז יאללה, מקווה מאוד שנהנתם, ביי.